יבוא, חבר הכנסת אוחנה יבוא, אבו מאזן. את הבנייה כבר טראמפ מלא עצר לו, את הבנייה כבר הודיעה שזה לא מוצא חן בעיניו. יבוא אבו מאזן, נדבר רק על שתי מדינות, תצא מסיבת עיתונאים דומה למה שהיה נתניהו, ואני מניח שטראמפ שם יגיד, תקשיבו, מתברר שתי מדינות זה לא הצעה כל כך רעה, ותחזרו לשם. קודם כל, אני חושב שמה שמאפיין את טראמפ, להבדיל מההנהגה הקודמת, ולהבדיל מההנהגה של חלק ממדינות אירופה, זה שהוא מבין שאת הסכסוך הישראלי ערבי לא יפתרו לא בניו יורק ולא בוושינגטון, לא בבריסל ולא בפריז, אלא אך ורק כאן, אך ורק על ידי הישראלים והערבים. ובסופו של דבר, הרעיון של טראמפ הוא שהוא לא מכתיב פתרון מסוים, אלא הצדדים ידברו, הצדדים ינסו לפתור את העניינים בעצמם. אני לא חושב שטראמפ מתכוון, אני לא חושב שטראמפ מתכוון לעצור את הבנייה בהתיישבות. אני אסביר. ההבדל בין הטרמינולוגיה של not one brick, לא לבנה אחת, שאפיינה את הממשל הקודם, לבין אני מצפה שתרסנו את הבנייה מול קבל עם ועדה. נכון, אבל יש הבדל בין שני המונחים הללו. לרסן את הבנייה, נו, זה נתון לפרשנות, נכון? אפשר לפרש את זה כך, אפשר לפרש את זה אחרת. ואנחנו בהחלט חושבים שההתיישבות איננה מכשול לשלום. אני חושב שגם טראמפ מבין שההתיישבות איננה מכשול לשלום. נכון, גם אמר זאת. אבל זאת, אגב, לפני ואחרי הבחירות. אז הוא עצר את הכל בשביל הכיף, לא בשביל כי הוא מאמין בזה באמת. לא, לא, לא. קודם כל, יש לדעתי פער מסוים שעוד יצטרך להיות פטור בין הממשל, כלומר בין טראמפ ובין האנשים שמקיפים אותו, לבין ה-State Department. בכן או לא. זה פער, אגב, שקיים לפעמים גם במדינות אחרות. אדוני, שתי מדינות חזר עכשיו בגדול לשולחן לדעתך? לא. לא חזר. לא? זאת אומרת, הגיע אבו מאזן וכל הדבר הזה לא יקרה. תראו, בעיניי, קודם כל הרעיון הוא שגוי טרמינולוגית. זה לא שתי מדינות לשני עמים, זה 22 מדינות לעם אחד, האומה הערבית הגדולה, שיש לה שפה משותפת, ותרבות משותפת, ודת משותפת, וחצי מדינה לעם השני. וחצי מדינה לעם השני. אני חושב שטראמפ מבין זאת לא פחות טוב מרוב הישראלים. Okay. אבל יש כאן שני אלמנטים. אחד, זה בעצם הסקר האמיתי זה החקירות. ככל שהחקירות, מדברים על החקירות וכל מיני סיפורים שקשורים לנתניהו ונהנתנות וכו', זה פוגע. ויכול להיות שהמפלגה כרגע, מפלגת סל כזאת של יאיר לפיד, זה מעין הברוגז של הציבור. אתה בטוח שזה פוגע? בוא נזכר בבחירות 2015 עם סיפורי הגלידה פיסטוק והבקבוקים הממוחזרים. זה רק הצעות הפלאטיות. אבל אני לא בטוח שהציבור הישראלי עוסק בחקירות האלה כמו שאנחנו כאן באולפנים עוסקים בזה, אלא במי יאחוז בהגה של מדינת ישראל, המדינה המאוימת ביותר בעולם, מי יעמוד באתגרי הכלכלה, מי יעמוד באתגרי הביטחון. אני חושב שבמקרה הזה, בדעתי זה מה שמעניין הציבור הישראלי. אני לא בטוח שבמקרה הזה, ראש הממשלה הזה מתעסק בעצמו. הוא לא מתעסק בענייני המדינה, הוא לא מסוגל להתעסק בענייני המדינה. רק בשלושה חודשים האחרונים, בקור באוסטרליה, בארצות הברית, במדינות אפריקה. אמיר, לא מתעסק בעצמו בענייני פוטין. אמיר, רוסיה, כמובן, אני רוצה להזכיר לכם את 6.5% צמיחה, אין לזה שחר במדינות המערביות. מתעסק בעצמו, באמת. דול, נתניהו הציג את עצמו כמר ביטחון, אין ביטחון. הוא בוחר בו יש ביטחון הרבה יותר מביטחון. יקירתי, יש סתירה בדברים שלה. הוא בוחר את נתניהו שוב, ושוב, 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 ומתאכזב. והציבור יודע, והוא לא מטומטם. תודה. לא, הוא לא מטומטם. אני מסכים איתך, הוא לא מטומטם. הוא יודע מה הוא עושה. הוא יודע מי הוא רוצה שיעמוד בראש המדינה הזאת. היום אמיר,